טוב, אז אנחנו כרגיל, הרי זאת סדנה, אז אנחנו כרגיל מקיימים דיון. מה זה דיון? כל אחד יכול להגיד פה 5 דקות מה שהוא רוצה על הנושא. זאת אומרת, גם לשאול שאלות כמובן, וישראל יענה, אבל גם להביע דעות על מה שנאמר, ואני רוצה להתחיל. ואני רוצה, ישראל, איפה אתה? פה. אני רוצה לתקן את ישראל. אבל מה לתקן אותו? לא בעניין סוללות. אלא בעניין ההיסטורי, ישראל הוא דוקטור להיסטוריה. ואני לא דוקטור להיסטוריה, אבל הרבה פעמים אומרים שאחד שבא... אחד שבא מדיסציפלינה אחרת, אז רואה יותר טוב מאלה שבדיסציפלינה. אז קודם כל, לידיעתכם. מחר במעריב הולך להתפרסם תחקיר עומק שלי על פירוק הפלמ"ח. אז קודם כל, ומי שמקבל מני אימיילים במוצאי שבת או ביום ראשון יקבל קישור ועוד הרבה דברים. ואני רוצה להגיד משהו על הנושא הזה של הפלים, זאת אומרת הפלוגה הימית של הפלמ"ח, ופחות או יותר בהקשר למה שישראל התייחס על נגיד המחלקה הימית. אז תראו, הבעיה היא יותר מורכבת. מה שפה הוצג, אבל זה לא אומר שהוא לא יודע, אולי ישראל רצה לקצר. מה שקרה הוא שהפלמ"ח היה לא רק יחידה, נגיד, צבאית, אלא קודם כל יחידה אידיאולוגית ופוליטית. אידיאולוגית, כי הפלמ"ח היה מורכב מהכשרות, וההכשרות היו מיועדות לא להילחם, אלא להקים קיבוצים. והפטרון של הפלמ"ח לא היה לא מפאי ולא בן גוריון, אלא הקיבוץ המאוחד וטבנקין. ומנקודת מבט הקיבוץ המאוחד וטבנקין, לא המדינה חשובה, אלא ההתנחלויות חשובות. טוב, אז קראו לזה קיבוצים או התיישבות, אבל זה בעצם אותו דבר. אז מבחינה זאת, החשיבות של קיום הפלמ"ח לא היה כי צריך איזה יחידה שנקראת פלמ"ח. מה שחשוב היה, שהיחידות האלה שהם יקימו קיבוצים, הן צריכות להתקיים, ולא סתם להתקיים, אלא בהכוונה של הקיבוץ המאוחד, ולכן בן גוריון קרא לפלמ"ח הצבא הפרטי של טבנקין. עכשיו אני לא ארחיב את הדיבור, כי זה יהיה מחר בהיקף של איזה 3,000 מילה, 6 עמודים בעיתון, כל אחד יוכל לקרוא. אני רוצה להגיד משהו על הפלים. הפלמ"ח, כשהיה רק חטיבה, חטיבת הפלמ"ח, לכן גם קראו לזה החטיבה, חוץ מהפלמ"ח להגנה לא היו חטיבות עד 3 שבועות לפני הכ"ט בנובמבר, ורק אז הוקמו החטיבות הראשונות. אז באותה חטיבה, חטיבת הפלמ"ח, היה גם שירות אוויר והיה גם פלוגה ימית, שזה אפשר להגיד כאילו שירות ים, לא חשוב. ואז כשהגיעו למלחמת העצמאות והתכוננו והקימו גם את החטיבות האחרות, אז החליטו להקים יחידות ת"פ ארגון ההגנה, שאחר כך היה צה"ל, שיהיה גם כמובן ים וגם כמובן אוויר. אבל הפלמ"ח התנגד. למה הוא התנגד? כי זה שלנו, אנחנו הקמנו את זה. קודם כל, מה זה נקרא אנחנו? גם אתם הייתם ארגון ההגנה, גם אתכם ממן ההגנה, אבל אנחנו רצינו שזה יהיה אצלנו. עכשיו, בעצם מה זה משנה אם אצלם או לא אצלם, ובייחוד מה זה משנה חיל הים או חיל האוויר, כי העיקר היה עניין ההתיישבות והגרעינים, וחיל הים וחיל האוויר היו יותר, נקרא לזה, לא גרעינים, אלא חלק גדול מהם זה בכלל קיבוצניקים. זאת אומרת, הקיבוצניקים ברוב המקרים לא היו בגרעינים, בגרעינים היו עירוניים שיקימו קיבוצים, שזה אבל בעיה בפני עצמה. ואז בן גוריון הכריע שלא הפלמ"ח הוא יהיה פיקוד, יפקד על חיל הים, אלא כמו זה ארגון ההגנה, ובתוכו הוא שם באמת את מה שמו זה? גרשון זק. שזה פרשה נפרדת. אבל הדבר העיקרי שאני רוצה להגיד, הפלמ"ח מרד, לא הסכים. אז מה עושים שמורדים? לקחו את חיל 200 איש מן הפלוגה הימית של הפלמ"ח והבריחו אותם לירושלים בפיקוד יוחאי בן נון. והם הגיעו לירושלים בסוף חודש מרץ, בתחילת אפריל, ואז היו הקרבות הגדולים, לקרבות קרב
שיירת חולדה, הקרב ונבי סמואל וכיוצא באלה, וחלק גדול מהם נהרגו. 66. חלק גדול מהם נהרגו בגלל קפריזה של יגאל אלון ושל יוחאי בן נון, שלא רוצים להיות הצבא של בן גוריון, רוצים להמשיך את המסורת של הפלמ"ח. זאת אומרת, במילים אחרות, שראה את הדברים האלה בן גוריון, ובן גוריון, לפי דעתי בצדק, לא האמין לדיווחים של ראשי הפלמ"ח. כמו במקרה הזה, שהם הבריחו אנשים ושלחו אותם לירושלים, בלי שהיה להם אימון, בלי שהם היו מה שנקרא חירניקים, והם נהרגו. אני יכול לספר לכם, למשל, רק בשביל ככה לשבור עוד איזה מיתוס קטן, יוחאי בן נון, זה מה שישראל אמר, יוחאי בן נון, הוא אחד מ-12 האנשים שקיבלו את גיבור ישראל. גיבור ישראל. עכשיו בואו תשמעו איזה גיבור גיבור ישראל. ככה, בשביל שנדע מי מקבל את עיטורי הגבורה, אביתר, אתה הרי עוסק בצלשים. יוחאי בן נון הגיע לירושלים, והוא היה, נגיד, מפקד הפלוגה הימית, אבל בעצם כאילו בדרג של מגד, לא מפה אלא מגד. כשהלכו לקרב נבי סמואל, שזה אחד הביזיונות הכי גדולים של הפלמ"ח ושל מלחמת העצמות בכלל, רק 47 אנשים הרוגים, כששתי פלוגות של פלמ"ח, זאת פלוגה של פוזה, ושתי פלוגות פלמ"ח, אחת של בעצמו. אורי, תכף נגיע לזה. גם זה לא ברור שהוא כך נהרג, תכף נגיע. אבל שתי פלוגות, אחת אורי בן ארי, שאמרו שהוא צריך להיות רמטכ"ל, אבל הוא חיפה על גניבת סקסוקר, והשני זה מוטקה בן פורת שחי. שתיהם, שתי הפלוגות האלה בקרב נבי סמואל, התבוננו מגבעות מול נבי סמואל, לא באו לחלץ, לא באו להשלים את המשימה, ואז מה קרה עם יוחאי? יוחאי הצטרף לפוזה יחד עם מאיר זורע, עם זר, כטרמפיסטים, והם התקדמו. ואז כשיוחאי, כשהמנפי נפגע, והוא נפגע לא על ידי הערבים, אלא נפגע מהגב, פלוגת, ממחלקת הטירונים שהייתה צריכה לחפות לכיוון נבי סמואל, אבל במקום לראות לנבי סמואל, ירו קצת למטה בגב של שתי המחלקות הראשונות. כשיוחאי נפגע בגב, הוא צעק, נפגע בגב, הוא צעק לבטמן שלו, זאת אומרת, לאחד, לנשק נקרא לזה של הפלוגה, ינקלה. ינקלה, תגיד לפוזה שיקח את הפיקוד. שיפרה, לא צריך לתקן שלוש פעמים, מספיק פעם אחת. צעק פוזה, צעק פוזה, ינקלה, תגיד ליוחאי שיקח את הפיקוד. יוחאי באותו זמן היה איזה כדור של ערבים או לא של ערבים שפגע בסלע וניתז קצת למצח של יוחאי. אני במקרה גם חובש קרבי, אז לפחות זה נושא שאני מתמצא בו. כשבמצח יש איזה מין וריד כזה שאם הוא נפגע, ניגר דם, ואז פחות או יותר האדם מתבלבל. בדרך כלל 80% מאלה שנמצאים בקרב נמצאים בהלם, לכן רק 20% נלחמים בכלל. עכשיו יוחאי, חברים, אחד שקיבל את גיבור ישראל, קיבל הלם. ואז כשנאמר לו, קח את הפיקוד, הוא אמר, אני לא יכול, אני עיוור, אני פה, אני שם, התחיל לילל. ואז מרוב שיוחאי עיוור, הוא הלך 1.5 קילומטר, אז צריך להניח שהוא לא בעיוורון 1.5 קילומטר, על ההרים ועל הגבעות, והגיע לאזור בידו, ששם היה הכוח של אורי בן ארי. בינתיים אורי בן ארי החליט לא ללכת לפנות את הפצועים של פוזה, לרבות את פוזה ועוד רוב האנשים שלא נהרגו אלא נפגעו, וממה הם מתו? מאיבוד דם. רוב ההרוגים בכלל במלחמות מתים מאיבוד דם ולא מפגיעה ישירה. יש גם מפגיעה ישירה, אבל הרוב, בייחוד אז, איזה פגז פוגע בתוך טנק נהרגים, אבל במלחמות כאלה של נשק קל, ברוב המקרים זה מאיבוד דם. ואז יוחאי התחיל להשתולל, ואז שמו אותו על אלונקה וסחבו אותו.
סחבו אותו, והתחיל לרעוש ולצעוק וכיוצא באלה, חברים, ואז קשרו אותו לאלונקה והיכו אותו. נו, תסכימו איתי, זה סיבה טובה לקבל את איתור הגבורה. עכשיו, אבל אומרים, בסדר, נהג כמו שנהג, אבל את איתור הגבורה הוא קיבל בגלל דבר אחר. נו, נשאלת השאלה בשביל מה הוא קיבל. עכשיו חבר'ה, אני אגיד לכם, אני לא ימאי, לא רק לא צוללן, אלא גם לא ימאי בשום תחום אחר, וגם לא הולך לבריכה, לא לדבר על הים. אני עושה דברים אחרים, אני הולך בבוקר ברגל, נגיד, עושה מכשירים, מה פתאום ים. אבל אז אני אולי לא אדייק בדיוק. לקראת סוף המלחמה הגיעה אונייה, מצרית, והטביעו אותה. חברים, הטביעו אותה. עכשיו, בפרויקט הזה של ההטבעה השתתפו שלושה אנשים, יוחאי ועוד שניים. חכו. לא, דרור. חמישה היו שם. בפרויקט היו שבמים היו שלושה. עכשיו, היו שלושה במים, ויוחאי קיבל את האיתור, ואחת השאלות הנשאלות, וגם שאלו אותי, אני ריינתי את השניים האחרים, אגב, ריינתי גם את יוחאי, אז השניים האחרים אומרים, ולמה אנחנו לא? למה רק יוחאי ואנחנו לא? ובכן, פחות או יותר, בין היתר, העובדה, כשאתה לוקח למשל את הפלמח, אז אולי שמתם לב שלפני איזה חודש בערך, פתאום הרמטכ"ל נתן, לא יודע, זה לא המילה איתור הגבורה, אבל נתן מסמך שבמספח מצוין גבורתו של אריה טפר עמית, שכבר במלחמת העצמאות ישראל גלילי בישיבת המטכ"ל אמר כל הכבוד למפקד טפר. נו, תסכימו איתי, אני לא חושב שיש עוד דוגמה שבמטה כללי מציין האיש הכי בכיר על מישהו מסוים, כל הכבוד למפקד טפר. אז אם רצו לתת מישהו מהפלמ"ח חיתור גבורה, טפר הגיע לו. בסוף אחרי 70 שנה קיבל, אבל הוא יותר נכון משפחתו, כי הוא נפטר לפני 22 שנים. אבל למה יוחאי קיבל? ואז זה מחזיר אותנו לפירוק הפלמ"ח. יוחאי היה מכוחותינו. ואחת הטענות של בן גוריון, זה תקראו מחר, מי שיקרא כמובן, לגבי פירוק הפלמ"ח, יותר נכון מטה הפלמ"ח, שממנים את המפקדים הלא מתאימים. יש הרבה לא מתאימים שמפקדים, ממנים. יש הרבה מתאימים שלא ממנים. ואז פחות או יותר, המינוי הוא לפי מי שקרוב אליך, נגיד נקרא לזה בידידות, ומי שקרוב אליך באידיאולוגיה ובמפלגה. זה לא אומר כל מה שאמרתי, שיוחאי לא היה מפקד חיל הים טוב, או לא היה מפקד משהו אחר טוב, זה לא אומר שום דבר, אבל כדאי גם אחרי שמדברים על יוחאי, יוחאי בכלל יש לו שם יוצא מן הכלל, אז למרות כמה שיש לו השם יוצא מן הכלל, לא צריך להסתיר גם את הדברים האחרים, כי אם לא חושפים דברים, אי אפשר להפיק לקחים. ואנחנו הרי פורום להפקת לקחים, אז צריך לשים את הכל על השולחן. טוב, חברים, זאת רומת... לא, אתה תגיד הכל מה שאתה רוצה אחר כך. זה קטן. לא, זה הסידור. הסידור הוא שאנשים ידברו... לא נפגע לכם בסידור. השידים ידברו, ואחר כך אתה אומר... קודם כל, אתה יכול לרשום. אתה יכול לרשום. חברים, מי עוד רוצה לשאול, להגיד, לדבר? קדימה. שאלה, אני חוזר... בוא לפה. לרקע שלי אין שום קשר לשאלה שאני שואל, ככה זה לא שייך. אתה דיברת על השיקולים לגודלו של חיל הים, בעיקר לגודל צי הצוללות, למה וכן הלאה. אנחנו בזמן האחרון, בשנים האחרונות, נחשפים לגודלו העצום של חיל הים המצרי. יש כל מיני מדדים שמונים אותו כשישי בעולם בגודלו, שמיני בגודלו, זה לא אומר, הוא גדול מאוד. לפני שהוא התחיל לגדול, הוא מנה 250 כלי שיט מלחמתיים. אתה ציינת על 4 צוללות, הוא גם קונה עוד כל מיני כלי שיט. בתור איש שהיה בכיר בחיל הים, אם אתה יכול לתת איזושהי הערכה, למה הם מתעצמים, נגד מי הם מתעצמים, למה מדינה ענייה כמו מצרים, אתה בעצמך אמרת שכל צוללת עולה בחצי מיליארד, גם להם בטח זה עולה פחות או יותר, אז הם עכשיו קונים 4 צוללות, ורוצים לעשות מסוקים שאני כן יודע את המחיר, זה עוד 1.5 מיליארד,
ועוד קורבטות, ועוד, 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 זה. למה הם עושים את זה? נגד מי? מה הראש שאתה מנסה לחדור? למה הם עושים זאת? זאת השאלה. תודה. יש הגדרה קלאסית של התפקיד של חיל הים. זה כבר לכאן ולכאן, מה שאנחנו עושים, אנחנו מופרים לאויב ולעבר. בין היתר יש, נגיד, ליווי אוניות המסע, אוניות ההספקה. זה, איך זה מכוסה עכשיו, אם הצוללות משתתפות בזה? עכשיו, אם אתה שמת דגש על הטילים, נגיד, על הפגיעה האסטרטגית, יש תפקיד של המודיעין באזור שלנו, וכמו שאמרת, יש תפקיד, אני לא בטוח שצוללות עושות אותו, יש גם לחימה קלאסית נגד חיל הים של האויב. זאת אומרת, אם אתה יכול לעשות את התמונה הכללית של המשימות, ולא רק את הנתון המדהים, לא אמרתי שלא, אבל זה לא תמונה כללית, אני חושב שאתה מסכים איתי. כן. אתה יכול. לא שמעתי את תחילת ההרצאה, אבל הגעתי מהקטע של השלוש הדולפין החדשות. זה הקטע העיקרי. שזה יותר מעניינות. הערה אחת כללית על הצוללות. פה, קודם כל, זה החיל הזה, חיל הים, הוא הופך להיות זרוע אסטרטגית כמו חיל האוויר למעשה ב-20 השנים האחרונות, ואני דווקא מתרשם שזה מתפתח יפה מאוד. לגבי האפשרות שבעתיד, זאת אומרת, אנחנו כרגע לא מייצרים את הצוללות, ואירופה הולכת ומשתנה, וצריך לתת את הדעת על העניין הזה שיכול להיות שבעתיד לא יהיה מי לקנות צוללות. ויש הרבה טכנולוגיות שאנחנו צריכים, נקרא לזה, לשים עליהם את היד לקראת היום הזה. ואני מקווה שקודם כל חושבים על זה. אני אתן דוגמה לאיך משפיעה הטכנולוגיה על העניין הזה. תיארת את העניין של הפרופלורים, הקוויטציה, התופעה הזו שפרופלור, כמה שהוא מסתובב יותר מהר, הוא גורם בעצם למין, הוא דוחס את המים והמים... בועות. נוצרות בועות, כן, יש חמצן במים, אז הבועות האלה מתפוצצות, וזה בעצם מה שמסגיר את הצוללת. זה לא קוויטציה. מה? קוויטציה זה התת לחץ שיוצא מאחריו. כן, לא, אוקיי. לא דברים אחרים. אוקיי, אבל נוצרות בועות מהתת לחץ הזה. היה את הקוויטציה בגלל השמיים רותחים. אתה יודע יותר טוב, אתה יש צוללות, אתה יודע לזה. אבל בעיקרון נוצרות בועות, וזה הרעש שמסגיר את הצוללת. בזמנו האמריקאים היה להם, יש בעיקרון הרבה אמצעים לחפש צוללות בים, והיה להם, הם הצליחו לדעת די טוב לעקוב אחרי הצוללות הרוסיות. עד שיום אחד, פתאום לאט לאט הם רואים ככה, בתוך חצי שנה, שנה, הצוללות הרוסיות מתחילות להיעלם. ממש ככה. לא מבינים מה קורה. מתחילים לחקור לעומק, ומה מתברר? שחברה יפנית שהייתה מייצרת חברת איטאצ'י, יש לה חברת בת איטאצ'י סייקי, יצרה, בעיקרון הייתה מייצרת מכונות שנקראות מכונות CNC, זאת אומרת בקרה ספרתית ממוחשבת. אלה מכונות מאוד מדויקות שיכולות לייצר חלקי מתכת בדיוק רב מאוד. ובשביל לייצר פרופלורים כאלה צריכים שליטה בחמש צירים מתמטית, זה מכונות מאוד מסובכות. ומה שהם עשו, הם מכרו את הטכנולוגיה לאיזה חברה בבת בשוודיה. החברה הזו מכרה את זה לרוסים. הרוסים התחילו, ומנכ״ל של איטאצ'י סייקי טס לשוודיה והביא דיסקט בסך הכל עם איזושהי תוכנה שיודעת להפעיל את המכונות. וזה הגיע לידי הרוסים, והם התחילו לבנות פרופלורים שהקוויטציה יותר נמוכה. והם הולכות ונעלמות הצוללות. והפרשה הזו נגמרה בזה שהמנכ״ל של כל איטאצ'י, שזה ביפן בממשלה יושבים מנכ״לים של החברות, זה לא, אין שם נציגים של החרדים או משהו כזה, המנכ״ל הראשי שלהם אף, זאת אומרת מהחברה וכל זה, והאמריקאים נאלצו להשקיע מיליארדים ולשפר את האמצעים ולהזין לחפש את הצוללות יותר טוב בים. וזה רק מראה לך כמה זה רגיש, יש למשל, על הנושא של השתקת הצוללות, בערך 10 טכנולוגיות שונות, שמי שאין לו את היד עליהן, אז הוא פשוט, הצד השני מצליח למצוא אותו. ולכן לא כל כך, זאת אומרת, לא כל כך מפחיד אותי כמות הצוללות של הצי הטורקי או הצי המצרי, יותר מפחיד אותי עד כמה יש להם יכולת לתפעל את כל העניין הזה באמת ביעילות ובמסוכנות יותר אלינו.
זה לגבי ה... זה דבר כללי, אבל אני אומר באופן כללי צריכים לשמור שיהיו אנשים בישראל, שיהיו את הטכנולוגיות וכולי, ולמזלנו למשל בצוללות שלנו, המערכות האלקטרוניות והנשק, שזה מה שמדווחים עליו בתקשורת, בדר שפיגל, זה בעצם הטורבו פופאי, זה בעצם גרסה ימית של הטיל האווירי הזה, כן? אז הנשק הזה הוא בעצם תוצרת ישראל, אנחנו לא תלויים במדינות זרות בזה, זה דבר אחד. אני לקחתי בגוגל ארת, לקחתי מחוגה, שמתי אותה באזור חיפה או כאילו בסביבה שלנו, וזה מכסה 60% מאיראן, כמובן כל הדרך, סוריה וזה, והמשמעות, וזה גם כל האתרים המשמעותיים באיראן נמצאים בצפון איראן בעיקר, אז זה המשמעות של זה. זאת אומרת שאפשר מהנמל בחיפה להילחם עם הצוללת הזו, קל וחומר אם אתה בים ויכולה... עכשיו לגבי הצוללת שמופעלת טוב, אני, שוב, זה הכל דברים, מה שאני אומר לכם, הכל גלוי. לפני איזה שנה בערך או שנה וחצי, צוללת רוסית חדרה לשוודיה. שבוע, כל הצבא השוודי חיפש אותה. מטוסים זרקו כל מיני כאלה מצופים שהם מחפשים את הרעש, ובאו מסוקים והורידו כזה, סונר כזה, זה, וחיפשו אותה, יש להם כנראה גם, מכיוון שהם על יד מורמנסק, יש להם כנראה ציוד מתחת לים שמנסה להאזין ולמצוא. הם היו מותשים, כל הצבא שלהם זה צבא של איזה 100,000 איש. חיפש וחיפש וחיפש וחיפש, אחרי שבוע הם עצרו את זה, אמרו זה עולה מיליארדים, ומה יהיה אם נגיע לצוללת הרוסית? מה נעשה, נכריח אותה לראות את הטילים? עזבו אותה. זאת אומרת, זה מראה לכם עד כמה הנשק הזה הוא משמעותי, עד כמה הוא משמעותי במלחמות גם יהיה. הוא לא לחינם קיים בעולם, שתי המעצמות הן שומרות את הטכנולוגיה הזו. המכשיר שיש לנו הרבה יותר שקט, הרבה יותר מסוכן. ההשוואה ממה שאני הבנתי, השוויתי לצי הטורקי או לצי המצרי, מה שיש להם, אין להם כמובן את הטילים האלה בקוטר הגדול יותר, שהמשמעות היא ש... שהם, מה שנקרא, הייתי מגדיר את הצוללות שלהם, קריש ברזל. מה זה קריש ברזל? כמו שהיה במלחמת העולם השנייה, בעיקרון רק יותר משוכלל. קריש ברזל זה אוניית תת שטח, שיכולה להטביע אוניות אחרות, להציק לצי שלם שמחפש אותה, אבל אין לה משמעות אסטרטגית. זאת אומרת, חוץ מלהטביע אוניות, כדי שיהיה לה משמעות, היא צריכה להרעיב אומה שלמה משך זמן רב, ששום אונייה לא תגיע אליה. עכשיו, לעומת הצוללות האלה, עם הנשק הזה, שיש לזה משמעות, מה שהוא לא אומר, אבל אני אומר, זה מה שמבינים בעולם ממה שמפורסם. עוד דבר מתפרסם היום בעולם, בגלל שהאמצעי הגילוי קצת משתכללים, אז אומרים שאת, שוב, זה דברים מדווחים, אני לא... שהצוללות היום נמצאות יותר בעומק הים. ברחו יותר לעומק הים, יותר רחוק מהמסוקים. ירון, בוא תקצר. כן. זה לא בדיוק שאלה, זה אבל אם אתה רוצה להגיד... אתה נותן הרצאה. כן, בסדר, הוא לא יכול לומר, אז אני מנסה לומר... הוא יגיד, הוא יכול הכל. מה שהייתי רוצה לומר זה שהייתי רוצה להבין עד כמה חיל הים מודע לעניין הזה שצריך להשקיע בעתיד ולשמר את היכולות, זאת אומרת, אנחנו מדברים על זה שצוללת, יש לה בערך 15 שנות חיים. יותר, 25. כן, זה לסחוב. אתם ראיתם את הצוללת הארגנטינאית שהייתה בת 30, משהו כזה. זה ארגנטינה, זה משהו אחר. כן. קיצור, זה מסוג הדברים ש... תראה, גם אם היא צוללת, זה עדיין לא אומר שיש לה יתרון כבר אחרי כל כך הרבה שנים. זאת אומרת, צריך להבין את המשמעות של זה, של החדשנות. היא צריכה להיות חדשנית. ויש גבול כמה אפשר לשכלל אותה כפלטפורמה. המשמעות היא שחיל הים, זאת אומרת, הייתי רוצה להבין עד כמה הוא מתכוון להשקיע ועד כמה הוא לוקח את זה לנגד עיניו של שימור היתרון הזה לאורך זמן, והגדלתו אפילו. כי יש, בעולם שיש לנו היום, שהוא עולם מטורף, שיש פה, עד היום עדיין יש מדינות מטורפות חמושות בנשק גרעיני, זה לא, שלא תחשבו שהמלחמה של איראן היא רק, של איראן עם סעודיה בהחלט, זאת אומרת, סונים שיעים, בהחלט יכולה להידרדר לנשק גרעיני. יש את פקיסטן בצד הסעודי, שמדינה חמושה עד האוזניים עם נשק גרעיני. והדבר הזה בהחלט מחייב אותנו כנראה להיות במקומות רחוקים מאוד גם. טוב, כנראה. יחד. וזה השאלה, ואני הייתי רוצה ש... יענה. מי עוד? שמי אבי בן זאב, כולם קוראים לי זאבו. גם אני איש צוללות, הייתי אלוף משנה בחיל הים.
ואחרי שעה שדיברת, אני אענה לך בשני משפטים. לגלות צוללת, יש שני מישורים, אחד המישור האקטיבי ואחד הפסיבי. הפסיבי זה באמת להזין למדחפים ולרעשים, אוקיי? והאקטיבי זה לזרוק קרן קול לתוך המים, שתפגע בצוללת ותחזור למאיפה שהיא נשלחה. בשני המקרים, בים הגדול, יש גם דבר שנקרא שכבות בתיתרמיות, שהן משפיעות על גלי הקול. ולכן, צוללת שיורדת עמוק, קשה לגלות אותה. לא אקטיבי ולא פסיבי. כי השכבות הבתיתרמיות מפריעות. אז זה נכון, מפתחים היום סוגים של סונרים בתדירות מאוד נמוכה, שהיכולת הגילוי תהיה יותר גדולה. אבל זה בכל דבר היום. מפתחים ומפתחים ומפתחים ומפתחים. עדיין קשה מאוד לגלות צוללת. נעשה שתי מילים לעדכון. ברור שאני לא מתחרה בגדול ההיסטוריונים של תחילת קום המדינה, ולא מכיר מספיק טוב, חוץ ממה שאני קורא שאתה כותב, על פחדנות של מפקדים ועל אי סדר של מפקדים במלחמת השחרור. אבל אני רק אכוון לקטע של יוחאי והגיבור ישראל. אחרי כל מה שהוא חווה, יוחאי יצא מחיל הים, הלך לארצות הברית, גמר בהצטיינות את ה-MIT, חזר לצה"ל. עכשיו, ב-48, ממש ברגע האחרון, לקראת הכניסה להפוגה, היה ידוע שהמצרים מגיעים עם האמיר פרוק, שהייתה אוניית הדגל של הצי המצרי, זה לא סתם אונייה, ובמקרה הזה היא גם הגיעה עם עוד מקשת, שהיו עליה 300 איש, חיר, שהיו צריכים לתגבר את קוג'ה, שהיה במצור באזור ההוא. שלב ראשון, שלחו את יוסל לדרור, כי עוד לא היו את הסירות נפץ, יוסל לא מצא אותה, הוא מאוד כעס על המילואים, אבל הוא החליט, ירד לחוף ופגע בקו מסילת הברזל שתגבר, נתן את הלוגיסטיקה למצרים. תוך כדי גמרו להכשיר אותו קפריוטי האיטלקי שהיה בשבי 5 שנים, הכשיר את הלוחמים שלנו, כולל את הסירות נפץ, ואז עם חיל הים שהיה אז, יצאו דרומה כדי לאתר את השתי אוניות, כשוב המודיעין דיווח שהן מגיעות. למעשה הם היו 4 סירות, ואז בשלב ההמתנה הם עלו על הרעיון, רגע, זה לא בסדר שאנחנו נתפנה, כי שיטת הפינוי אז הייתה שהם גומרים את המבצע, הולכים מזרחה עד שמגיעים למסילת הברזל, יורדים עד יד מרדכי, והנה הם נחלצו. לא הייתה שיטת חילוץ. ואז מישהו מהחברים אמר, רגע, בואו את הסירה הרביעית, נוציא ממנה את החומר נפץ, נשים עליה מה... אחרי שכל אחד מתפוצץ על האונייה שלו, היא תאסוף, תעבור בין כולם ותאסוף את הקבוצה. לכן זה היו 5. היו 3 + 2. הסיפור באמת שקפריוטי רצה גם כן לצאת. הוא אמר, מה פתאום, הנה אני הכשרתי אתכם. אתם טירונים על ידי, לי יש ניסיון. היו צריכים לקחת אותו בכוח ולסגור אותו עם שומר בחדר, אמרו לו, שמע, אתה כבר ישבת בשבי, זה לא מלחמה שלך, אנחנו נעשה מה שצריכים. עכשיו, 2 היו על ספינת האם, והאחרים, כל אחד היה על סירה שלו. יוחאי, כמפקד הפעולה, היה צריך בכלל להישאר מאחור, כאשר אחד מהם הולך על המקשת ואחד הולך על האמיר פרוק. אבל בסערת הקרב, אחד מהחבר'ה לא שמע מה כל כך אמרו לו, ויוחאי רואה שהוא לא יוצא לספינה, ואז יוחאי יצא. עכשיו, יוחאי יצא, השיטה היא שם שאתה רץ עם הספינה עם 250 קילו TNT, בשלב מסוים שאתה קרוב לאונייה, אתה נועל את ההגאים, אתה קופץ אחורה ונשכב על כיסא מפלט שהוא עשוי פקק, וככה הצלת את עצמך. הסירה רצה אל המטרה ומתפוצצת. זה למעשה פעולה של מתאבדים. היה מתח גדול מאוד, הם עשו את כל ההכנה ליציאה, ואז הגיעה הנחיה מהמטכ"ל, לא מבצעים את הפעולה.
למה לא מבצעים? כי הנה אוטוטו נכנסת הפסקת האש ואנחנו לא יכולים להיראות כסרבנים. הלכו החבר'ה לישון עם כל המתח וזה שעוד רגע הם כבר היו מתים, ולא מספיקים לישון שעה וכבר הזעקה לעלות מיד. יש הוראה של בן גוריון, בצע בצע במהירות האפשרית. והם התארגנו, עשו את הפעולה. יוחאי תוך כדי בחבל שמחבר את הכיסא מפלט אל הסירה, הוא נתפס בחבל ולא הצליח להתנתק, הוא נגרר אחרי הסירה, בסוף הוא הצליח להתנתק, ושלושת הסירות האלה התפוצצו על הספינות המצריות, ומאותו רגע, בגלל שזה הייתה אוניית הדגל, הצי המצרי חדל לתפקד, הוא כבר יותר לא איים על אף אחד ולא יצא לים. עכשיו, שלמה שמיר, שהיה מפקד חיל הים, המליץ על כל החמישה האלה לקבל את גיבור ישראל. אבל בן גוריון אמר לעצמו, תשמעו, יש לי בסך הכל 12 מדליות, אנחנו עוד צבא קטן, לא יודעים מה זה צלשים, לא יודעים מה זה מדליות, אז אני לא יכול לתת לחיל הים חמישה, אני אתן לחיל הים אחד. ואז שלמה שמיר ניגש אל החבר'ה, אמר, יש רק אחד, אתם תקבעו מי. אז אמרו, יוחאי הוא גם גיבור, יוחאי היה מפקד, יוחאי היה בכיר, הוא יקבל. יוחאי קיבל, ומה השאר? השאר, בן גוריון הזמין אותם לארוחת בוקר, וכל אחד קיבל מכתב שישנו היום בכל הפרסומים לחבורה הזאת האמיצה שפעלה במימי ים התיכון והטביעה את המרפאו. האמת היא שאני בכל העשר שנים האחרונות שאני מרצה לחובלים ואני מספר את הסיפור הזה, לא אני מספר אותו, אלא מספר אותו זלמן אברמוב שהוא אחד הלוחמים, כדי שגם יהיה אותנטי. וזה תענוג לראות, האיש הוא כבר לא צעיר, אני חושב שזה הרצאות האחרונות שלו, הוא בן 92, היום אני נוסע, לוקח את עצמי למרחביה, מביא אותו לאוניברסיטה, מחזיר אותו, רק שהוא יעמוד. כשהוא גומר את ההרצאה, כיתה של 30 גאונים נעמדת, מוחאים כפיים, וזלמן בוכה מרוב התרגשות. גמרנו את הקטע של יוחאי. למה סיפרתי את זה? כי לי הפריע שהאחרים לא צולשו. כשהתחלתי עם ההרצאות האלה, כתבתי מכתב למפקד חיל הים ואמרתי לו, תשמע, יוחאי גיבור ישראל, אבל האחרים מגיע או את המופת או צלש מחי או משהו כזה. צ'ייני שהיה מפקד חיל הים בדק את הנושא ואמרתי, שמע, הלכתי לוועדת הסמלים, אמרו לי, אם עכשיו כל מפקד בצבא יתחיל להתעורר ולהמליץ על מי שמגיע לו, זה תיבת פנדורה, תרד מזה. חיכיתי שהוא יתחלף, חיכיתי למפקד הבא ואמרתי, תשמע, אז בואו לא צלש רמטכ"ל, תן צלש מחי. ירדתי אחר כך לצלש מפקד 13, היום בודקים לעשות איזשהו סיפור לטובת מורשת הקומנדו הימי, לפחות לתת איזשהו ציון לשבח בתוך חיל הים. כן, נכון, זה הייתה אחת הסיבות, כשניים כבר נפטרו ואחד לא יודע איפה הוא נמצא, אז בסך הכל שלושה עוד נשארו ויוחאי עצמו הלך. אני רוצה להגיד לך משהו, אבל כן. יש הבדל בין חבר'ה שמרצים לפני חובלים, שזה מורשת קרב, לבין שאתה מדבר איתם ומתחקר אותם באופן נכון, אישי. נכון, בהחלט. כמה שזכור לי, אני דיברתי עם אברמוב זה, זלמן. זלמן, והיו לו טענות קשות על יוחאי. לי הוא לא אמר את זה, למרות שאני מנצל את השעה וחצי שנוסעים עם מרחביה לאוניברסיטה ללמוד ולספוג ממנו. הזיכרון שלו... אולי הוא בינתיים נרגע, אני מדבר על שיחה איתו לפני 30 שנה. לא, אני מדבר על השנים האחרונות. הקטע של ה... הסירות האלה, סירות יוחאי, מה שנקראות? כן, סירות הנפץ. למעשה קנינו אותם, אילין מצא אותם באיטליה בזמנו. אני יודעת הסיפור של אילין, כן. אילין מצא אותם והביא אותם להנה, וקפריוטי יימן אותם. צי המצרי. צי המצרי זה באמת שאלה ותעלומה. אני לא כזה אסטרטג גדול, אין שם מה לאכול. כשאני הייתי בוועדה עם המצרים, המצרים היו 41 מיליון, היום הם כבר 90 מיליון. ושהם סוגרים רובע בקהיר כדי לעשות ביוב חדש, אז סגירת רובע זה 750 אלף איש, סוגרים בפחים מסביב. לא מובן, אבל אם אני מסתכל על הפעילות של הסיסי בשנים האחרונות, מצרים הייתה מעצמה. היא הייתה בתימן והיא הובילה את העולם הערבי נגד ישראל וכל הדברים האלה, וכל הזמן היא לוחמת על ההגמוניה, מי יהיה החזק, מי יוביל. היום יש לה את טורקיה שהולכת ועולה עם השיגונות של ארדואן מצד אחד, יש לה את איראן
מהצד השני, יש את פקיסטן עם הגרעין, ולכן הם מנסים לדעתי לשמר את הכוח. תחושתי שזה מוגזם, זה בזבוז כסף, זה הולך על חשבון אוכל למיליונים. לגבי... לא, אבל האם יש סכנה לישראל מזה? לפי דעתך. לישראל יש סכנה אם המצרים ישנו את תורה. עכשיו, היינו מאוד קרובים. שעלה השלטון המוסלמי, כן? פתאום התחילו כבר לדבר, אז לא נגיע לתל אביב, אנחנו לא נדבר עם הישראלים. למזלנו, הסיסי התעשת. סיסי התעשת והפך את הקערה על פיה. אבל אנחנו רואים שבמזרח התיכון דברים יכולים לקרות שאתה לא יודע לאן זה מוביל. בינתיים הוא מתחזק, יש לו צוללות, יש לו את הנושאת מסוקים שהוא קיבל מהצרפתים כי הם לא מכרו לרוסים בגלל הסיפור של העיקרים. זה תלוי רק באמריקאים. דרך אגב, גם האמריקאים נותנים להם נשק. יש להם F-16, יש להם פריגטות תוצרת ארצות הברית. העולם הרבה יותר פתוח היום בקטע הזה. לגבי היכולת של הצוללות, ניסיתי קצת לומר או לרמוז, עיקר העבודה של הצוללת הוא בין המלחמות. עכשיו, אם פעם זה היה די מוגבל, היום היכולות הן הרבה יותר רבות. הצלה של צה"ל או של חיל האוויר, של מה צריכים את חיל הים. יש לנו את המטוסים, הם יודעים לעשות הכל יותר טוב. ואז בא יום מעונן 8/8, הוא לא יכול להמריא, בא טיל מלבנון שנופל ברמת דוד עם כל המגבלות, ולאט לאט למדו שזה לא אחד על חשבון השני, זה ליחד צריך להיות. אנחנו יודעים שהתקציב של חיל הים כל השנים היה 4% מהתקציב של צה"ל, וחיל האוויר היה 55%, זה פער ענק. אז צריכים לצמצם קצת את הפער. עכשיו, יש לך את היכולת לצפות בפריסקופ, יש היום יכולות שאתה יכול להרים פריסקופ ומיד לצלם טלוויזיה, לצלם סרטים ומיד להעביר את זה, לא צריך להגיד לך כאיש מוסד. אני מתאר לי שלא איש מוסד. זה יכול לתקשורת גם מתחת למים. יש כמובן את הירי טורפדו, שהוא טוב נגד כלים. היום יש כל מיני טורפדו לטווחים אדירים. עכשיו, מאחר ויש אלקטרוניקה כזאת שיכולה לזהות את מי שעומד מולך, הבעיה היא לא הטווחים אלא לזהות, אולי הוא לא אויב בכלל, אז איך אתה יורה עליו ואיך אתה משגר עליו. לכן הבעיה היא זיהוי, ויש אמצעים היום גם לזהות. אז אמרנו טלוויזיה, הסרטה, טורפדו, אתה יכול להניח מוקשים, ובשנים האחרונות כמובן נוספו הטילים, טילי ים ים כמו הארפון שהוא כבר די הרבה שנים, והטילים האחרים שכתובים עליהם וראיתם את הנושאים שלהם. עכשיו, חיל הים לא נח. חיל הים כל הזמן עובד, ואפשר להתעניין באלביט וברפאל ובתעס. יש כל הזמן פיתוחים. עכשיו, צוללת שהולכת לשיפוץ אחת לחמש שנים, זה לא רק הגוף שצובעים אותו ומטפלים בו כדי שיחזיק עוד שנים את הלחץ, אלא בדרך כלל זה מערכות שמתחלפות גם. זאת אומרת, נגמר דור, פעם דור היה 15 שנה. היום אתה רואה את הפלאפונים, ברגע שאחד יצא כבר יש מחליף. ההתפתחויות האלקטרוניות הן הרבה יותר מהירות, החיל צריך להתמודד עם זה, זה תקציבים ענקיים וזה גם זמנים של התקנות, זמנים של פיתוח, זמנים של תגובה, אבל חיל הים בכלל צה"ל לא שוקט על שמריו, יש הרבה מאוד שינויים והרבה מאוד שיפורים, חלק אתם רואים מתפרסמים באינטרנט, לאחרונה פרסמו, לא בדיוק הבנתי למה חושפים כל כך הרבה, אבל כנראה שיש מישהו שחושב שזה טוב ומגן עלינו. החשיפה הזאת על שיטות של האזנה ותקשורת מתחת למים, הטורפדו עם היכולות העצומות וכולי. בסוף עם עפיפון אתה דופק. בדיוק, בסוף בא עפיפון. עפיפון או בלון, או בלון. או בלון. היתרון, כמובן, שזה נאמר, היתרון של הצוללת, היא יכולה לשהות הרבה זמן, היא לא תלויה בעננות, פחות תלויה במזג אוויר, היא יכולה לשהות במעמקים רחוק מהחוף שקשה מאוד לאתר אותה, והצוללות שלנו יש להם יתרון על הגרעיניות האמריקאיות בכך שצוללת גרעינית היא הרבה יותר גדולה והאנרגיה שהיא פולטת לים, מי שיושב למעלה בלוויין, 80% מהאנרגיה נפלט למים, ואת החום הזה לוויין יכול לגלות ובזה גם משקיעים כל מיני.
לעומת זה, הדולפין, ואפילו לפני זה, צולות הטאפה הישנות והגל, הן כמעט לא עושות רעש, הן מאוד שקטות, ואין כמעט אנרגיה שנפלטת למים, וקשה לאתר אותה. יחד עם זה, אני מניסיוני, תמיד האמריקאים יודעים הכל. יודעים הכל. אנחנו בזמנו, דיברת, מישהו הזכיר את הנושא של ליווי כלי שיט. אז אם זוכרים, דיברו שבמלחמת יום כיפור הייתה רכבת אווירית. זוכרים? כן. עשו רעש גדול. רגע, תכף נגיע לימית, כי הפרופורציות הן בכלל לא דומות. מה היה ברכבת האווירית? הגרמנים לא רצו לתת את הטנקים האמריקאים שאצלם. הגיע המטוסים הגדולים, ה-C-130, הוריד טנק, גמרו לצלם את זה העיתונאים. גלקסי C5. הלכו, לא חשוב. הלכו העיתונאים, הטנק עלה חזרה והמטוס נסע. רוב הדברים שעלו, הגיעו קצת תחמושת, הגיע תחתונים וגופיות. ומעילים. אבל, שנייה. 200 אוניות, כל הזמן של מלחמת יום כיפור, 200 אוניות נכנסו לנמל ויצאו מהנמל והגיעו חלקי חילוף לטנקים, הביאו טנקים, הביאו סקיוקים שלמים, כי היה אסון אז. אולי בגלל חיל הים המצרי הגדול, עכשיו, בגלל שהוא נכשל בלחסום לנו את דרכי השייט ביום כיפור. חיל הים היה איים כל הזמן, וגם הם שלחו כלים שלהם, כולל צוללות, ללוב, שאיימו על הנתיב, לאורך הנתיב, אבל גם פה אנחנו לא ישנו. חיל הים היה ער לדברים האלה קודם, רק עם ישראל לא זיהה. אני מדבר על כיום, שזה אולי מספיק עצמו. שנייה, אני מספר לך אז, ותראה שהשיטות הן לא כל כך שונות. כשאתה רוצה שהאונייה תעבור, אתה יכול או להביא אותה בכוח, ששתי ספינות טילים מלוות אותה ואי אפשר לתקוף אותה, או שאתה יכול לשנות לה את הנתיב, או שאתה יכול לשנות לה את סמל הערובה ואת קו המים ואת צבעי הסיפון. כל השיטות האלה השתמשנו. אני, מאחר ואמרתי לכם שלא יהיו צוללות, גם שבאנו עם הלוויתן לארץ, למרות שחלק גדול מהזמן היינו על השטח, אבל כל יום היינו צוללים 4 שעות כדי לאמן את הצוות. ברגע שצללת, פתאום התחילו מצופי סונאר להופיע מולך. מאיפה? איך ימדו שאנחנו שם? אז אנחנו גם כן לא טיפשים, אז באחת הפעמים עלינו ולקחנו את המצוף הזה, ואחר כך עשו ממנו כל מיני עבודות. אבל האמריקאים יש להם יכולות מדהימות. אנחנו משתפים פעולה איתם כמה שאפשר. לפעמים דברים מתפספסים, למשל עכשיו התפרסם, היה פה כנס גדול של מרכז לאסטרטגיה ימית באוניברסיטת חיפה, שישב מול מכון הדסון האמריקאי, ושם ישב מולנו מפקד הצי האמריקאי רפד, שהיה המפקד הקודם, ולידו ראש המכון האמריקאי. ואחד הדברים שדיברנו זה מה קורה עם הסינים למשל. אז רפד אמר, תשמע, מה שאני שמעתי פה, שהסינים בונים לכם את אשדוד, עשו את המנהרה בכרמל, בונים לכם את נמל חיפה הצפון, אם אתם מחר תבקשו את האמריקאים שיכנסו כמו שהם נכנסו בעבר, ישהו פה שבועות ואת השיפוצים יעשו במספנות ישראל, אני כמפקד חיל הים הייתי אומר לכם לא. זאת אומרת, מישהו נרדם בשמירה, לא שם לב לקטע הזה. ואז יש לך קשיים, אתה נותן לסינים 45 שנים לשלוט בנמל, וברגע שהם בנמל הם הכל. הם מעתיקים, הם עושים מה שאתה רק רוצה. תגיד לי, לא... כן. לא היה לך איזה אירוע שספינה צוללת שאתה פיקדת או משהו, פגע באיזה אונייה אחרת היה איזה אירוע כזה? לא באונייה אחרת, פגע בקרקע. פגע בקרקע? כן. הלכנו להתאמן בצילום והיה רפל כבד. לא. והיה לחץ גדול מאוד שנהיה מהר מאוד מוכשרים, כשנתיים לא היינו בארץ. ותוך כדי ההתקרבות לחוף ולצילום פגענו בסלע. ואחר כך הקפיאו את הקידום שלך לכמה זמן. שינו את הקידום. שינו את הקידום. אבל יצאתי מזה והגעתי בסוף לתת אלוף, אבל זה לא נעים. היה עוד משהו, שהיה איזה טקס עם בגין, שגם כן הייתה איזו התקדמות עד הטקס וכמעט משהו נעצר ברגע האחרון. לא היה אירוע כזה? שדורון הגיע עם היה איזה אירוע משהו, בחיל הים, יחד עם ראש הממשלה, ואז... היה טקס, השאלה מה אתה מתכוון? אני לא יודע, אני מדבר על רכילויות עכשיו. היה טקס שחיל הים החליט שהוא עושה טקס גדול
אני הייתי אז סגן מפקד בסיס חיפה, ובית שושן היה מפקד, והיינו אחראים על הטקס הזה, ובגין היה צריך להגיע לטקס, ואז כמובן ראש ממשלה, אתה עושה תדרוכים בלי סוף, משמר הגבול, מטוסים באוויר, אז עוד לא היו מלטים, דבור בים, סטיל בים, כולם ערוכים, בגין לא מגיע. התחילו כל מיני שמועות, כל מיני רכילויות, התחילו לעשות כל מיני בדיקות, הסתבר שבאור עקיבא הייתה חתונה שלא ידעו עליה, וכל האורחים סתמו את כל הכבישים והשיירה לא יכלה לעבור. אבל הוא הגיע והוא היה נוכח והוא היה מבסוט. טוב, עוד משהו. טוב, מישהו נשאר עוד עם שאלה? תודה רבה לכם. תודה רבה לך, באמת היה מעניין מאוד.